סטיגמות על רופא שיניים? קודם כל, חמדנים. יש סטיגמות שאנחנו גזלנים, ושאנחנו מיליונרים. לגבי המחירים זה נושא בפני עצמו, נושא שקשה לדבר עליו במדינת ישראל. מפחידים, מזוכיסטים, סדיסטים. שאנחנו לא רגישים, שלא התקבלנו לרפואה. אוהבים להקפיא את החדר ולהכריב לאנשים סתם. כואב, מלחיץ, פחד מוות, פחד אלוהים. בעיקר שאנחנו אוהבים להכאיב, מה שכל כך לא נכון מבחינתי. חוץ מלקרר את החדר, הסטיגמות לא נכונות. כמו כל הסטיגמות, זה בדרך כלל נובע מחוסר ידע ובורות. קניתי לשתי הסטיות שלי פליז, כי אני אוהב להקפיא את החדר. 17 מעלות זה מעולה. דרך אגב, אפשר גם להוריד פה את הטמפרטורים כבר? האמת היא שרובנו באנו למקצוע כי אנחנו רוצים לטפל באנשים, לעזור לאנשים, להקל את הכאב. כואב משהו, מציק משהו, בסוף המשמעת פתרת את הבעיה, זה משהו שבאמת אי אפשר להשוות אליו שום דבר אחר. רציתי את זה מגיל קטן, חלמתי להיות רופא שיניים, ואין שום קשר לזה שאבא שלי רופא שיניים, אמא שלי רופאת שיניים, אחותי רופאת שיניים, דוד שלי רופא שיניים. אחד הפחדים הנוראים, באמת נוראים, זה פחד מרופא שיניים. בערך כל מטופל שני שנכנס, המשפט הראשון שלו זה רק שתדעי שאני מת מפחד. עצם זה שמדובר בשיניים זה כבר מלחיץ את כולם. אתה לא יכול לדבר, אתה לא יכול פתאום לקום ולברוח. הכלים שהכי מפחדים ממנו זה בעצם המקדחה היותר איטית שלנו, ששומעים אותה עובדת, כלומר... לרוב הרעש זה מה שמפחיד את המטופל. כל הזמן שאיבות כאלה, והמקדחה היא... אחד פוחד מהרעש של המקדחה, אחד פוחד מהזריקה, אחד פוחד מהרופא. כדי לגרום למטופל לא לפחד באמצע הטיפול, העניין הכי חשוב זה תקשורת. אנחנו בעצם צריכים קודם כל להתחבר למטופל, שהוא ירגיש נוח, שהוא ירגיש בטוח. באמת שהם ירגישו בבית ולא במקום של העינויים. המון סבלנות, זה סוד ההצלחה לדעתי. אני פשוט מקשיבה למטופלים שלי, וזה נותן להם תחושת ביטחון מאוד מאוד גדולה. אני ספציפית עובדת עם ילדים, אז צריך גם לראות איך מדברים איתם בגובה העיניים. ככה שהם מרגישים שהם גם מעורבים בתהליך, גם אם זה דברים לא הכי נעימים. צריך להבין מה עוזר לילד. לילד אחד יעזור לשבת על אמא בזמן הטיפול. לילד אחר יעזור שרק יחזיקו לו יד. אתה אולי דוקטור בלימודים, אבל אתה פרופסור ביחסי אנוש. מטופלים שלי מגיעים אליי כי באמת הם רוצים לפגוש אותי. ועל הדרך לעשות טיפול שיניים. בגלל שהמרפאה שלנו מטפלת באנשים עם חרדה, אז הכל עובר בהומור. כל הבדיחות הקטנות האלה זה מה ששובר את הקרח ובאמת גורם ל... יחסים יותר טובים ולירידת המתח. בסופו של דבר אנחנו משרים אווירה רגועה על כולם. דרך אגב, אם נכנס אליי זבוב או יטוש למרפאה, באותו רגע הורגים אותו. אם הוא יושב לך על כלי שאתה צריך כירורגיה, פתאום אכלת אותה. טיפולי שיניים יקרים כי צוות שלם עובד על בן אדם אחד. חומרים יקרים, מכשור יקר. לנהל קליניקה זה דבר יקר בטירוף. זה בעצם בית מרקחת קטן, אתה צריך שיהיה לך הכל מהכל. רפואת שיניים יקרה לא רק בארץ, היא יקרה בכל העולם. כי זה תחום מאוד טכנולוגי, וטכנולוגיה עולה כסף. ברגע שאת עובדת עם טכנאים מהשורה הראשונה, הם עולים בהתאם. זאת אומרת, בסופו של דבר המחיר ברפואת שיניים הוא פונקציה, די ישירה של איכות העבודה. לא כל המחיר שאתם משלמים הולך ישירות לכיס של הרופא, יש עוד הרבה הרבה מעבר, ולכן המחירים מאוד יקרים. אם יש טיפול מאוד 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 גדול, אנחנו יכולים אולי לעשות איזושהי הנחה, לא גדולה, אבל לרוב, גם בגלל שזה רפואה ולא שוק, אז אנחנו לא נוטים להתמקח על מחירים. מטופלים, יש את כל הסגנונות. יש את השקטים שבאים, יושבים ולא מדברים מילה, ופשוט... עושים את זה הכי פורמלי שיש. יש את המטופל החושש. כל התקרבות לפה זה רק קפיצות ורעידות ואגרופים. אי ודאות מה יהיה ומה יעשו לי, האם הרופא הזה טוב, האם הוא עושה נכון, האם יצא יפה. מלומדים אפשר לקרוא לזה, כלומר, מטופלים שקראו על הטיפול באינטרנט ויכולים לבוא ולהגיד לך, טעית, היית אמור לעשות ככה וככה, כי ככה וככה קראתי. יש כאלה שרוצים להתחבר ולהרגיש בבית ומתחילים לזוז בחדר ציוד ונכנסים לחדר סטריליזציה ובודקים כל חדר. הסוג האהוב עליי זה הסוג שהופך אחר כך לחברים שלך. נוצרים כאלה קשרים מהטיפול הארוך לפעמים, או סתם מכימיה מעולה, והם פשוט הופכים להיות חברים. הגיעה גברת, בת 40 בערך, עם מזלג תקוע לה מתחת ללשון בין השיניים. היינו צריכים לקדוח צד אחד של המזלג בשביל להוציא את זה. המזלג עדיין שמור אצלנו. די מסגרנו אותו. האמת שפעם מטופל באמת נשך אותי, מאוד מאוד חזק. אתה לא מבין כמה הנשיכה שלנו חזקה עד שאתה מרגיש את זה על האצבע שלך, ואני מדבר על מטופל בן 4. קרה לי שמטופל פשוט קם וברח.
ממש תוך כדי הלחוש. ויש את אלה שפשוט נרדמים ומתחילים לנחור באמצע הטיפול. בסוף הטיפול אומרים בוקר טוב, לא משנה שזה 6-7 בערב. אני אומר להם, תתעורר, כי אם לא, אתה צריך לשלם על הרדמה כללית. מראש שאלתי אישור מהאישה לספר שהיא נרדמת לי תמיד באמצע הטיפול, והיא אפילו נוחרת עד כדי כך שאנשים מגיעים לראות מי זה נוחר כל כך רועש. זה משמח, זה אומר שבן אדם מרגיש כל כך בנוח ו... כל כך רגוע לו שהוא מרשה לעצמו ללכת לישון. חלק מהרופאים הכלליים באמת חושבים שרופא שיניים הוא לא כל כך רופא. הרבה פעמים יש את הסטיגמה שרופא שיניים היה ללמוד רפואת שיניים כי הוא לא התקבל לרפואה. לפעמים זה נכון, אגב. פעם היו כל מיני השוואות כאלה של רופא שיניים זה רופא כמו ששופט כדורגל או שופט, אז... זכותם לחשוב מה שהם רוצים לחשוב. כל כך לא מעניין. כשרופא כזה מגיע אליך למרפאה עם דלקת בשן, הוא מעריך אותך 100%. בסופו של דבר, רופא כללי מבין בשיניים פחות או יותר כמו שרופא שיניים מבין בקרדיולוגיה. אז זה די הדדי. הפכתי להיות הרופא שיניים של המשפחה, לרוב גם בגלל שרוב האנשים במשפחה שלי מאוד מאוד מפחדים מרופא שיניים. האמת שחוץ מאמא שלי אני מטפל בכולם. זה יש תחרות, כי גם אבא שלי רופא שיניים וגם אמא שלי, בגיל קטן אנחנו הולכים לאמא. כשמטפלים בבני משפחה הם מרגישים בנוח להעיר, הם יותר מפונקים. בדיוק אחיין שלי הפניתי אותו לחברה, לקולגה, כי לא רציתי לטפל בו. אני מעדיפה להישאר הדודה המגניבה מאשר זאת שבדקה את השיניים. לפעמים קורה מצב שבאמצע הרחוב מישהו מהמשפחה או חברים מנסה להראות לי שיניים או משהו בפה, ואז אני בדיוק חושב טוב שבחרתי רפואת שיניים ולא הלכתי לגינקולוגיה, למשל. תמיד, תמיד, תמיד ישאלו. תמיד תהיה שאלה. ברוב הפעמים זה כיף, זה לא מפריע. בין אם זה אנשים לגבי עצמם, בין אם זה תרי שנייה בוואטסאפ, אבא שלי שלח לי. כל אירוע או כל פגישה, יש לי כמה אנשים שבאים אליי ככה, חבר'ה, רק למרפאה. באמצע אירועים גם אני נחת.